שלום וברכה, מסכת עירובין דף סט. אנחנו מתחילים בדף סח עמוד ב, שורה שנייה מלמטה. אמר מר, ציטוט של הברייתא שהבאנו קודם, שדיברה על הדר עם נוכרי, צדוקי ובייטוסי. צדוקי ובייטוסי הם כתות שהיו קיימות בימי בית שני, קרוב בערך למרד החשמונאים, כאשר הצדוקים שעליהם אנחנו מדברים לא האמינו בתורה שבעל פה. אז אמר מר, וזה ציטוט של דברי רבי מאיר, הוציאו מה שאתם מוציאים והכניסו מה שאתם מכניסים, עד שלא יציא התועב הזה ויאסור עליכם. כן? זה ציטוט של דברי רבי מאיר על מה אמר רבן גמליאל לבניו. אז הוא אומר, אתם תזדרזו להוציא ולהכניס מה שאתם צריכים, כי ברגע שהצדוקי הזה יוציא את הדברים שלו, אז הוא יאסור עליכם. וראינו כבר ברשי, שהסביר, עד שלא יוציא כליו במבוי, ואז הוא יחזור ואיתו את רשותו, והוא לא מבטל לכם את רשותו, והוא לא מוכן לערב אתכם, ואז העירוב חצרות או השיתופי מבואות שלכם, בטל. מסיקה הגמרא למאמרה לומר, דכי מפקי אינו והדר מפקי הוא לא אסר, זאת אומרת שאם הם יוציאו לפניו, והוא יוציא רק אחר כך, אז הוא לא אוסר את זה עליהם, הפכנו דף, והתנן והרשנין הוא מי שנתן רשותו והוציא, בין בשוגג בין במזיד, אוסר דברי רבי מאיר. אז רבי מאיר פה סותר את מה שהוא אמר קודם, כי כאן הוא אומר שמי שנתן רשותו, זאת אומרת שבני המבוי החזיקו ברשות שהוא נתן להם, אבל הוא כן חזר בו, הוציא את הדברים שלו החוצה, בין בשוגג בין במזיד, הוא אוסר. אז יש פה סתירה. תשובה ראשונה לדבר, אמר רב יוסף, אימה, תאמר, אינו אוסר, תגרוס פה בדברי רבי מאיר, לא שהוא אוסר, אלא שהוא אינו אוסר, ואז זה מסתדר. תשובה שנייה, אביי אמר, לא קשיא, כאן שהחזיקו בני מבוי במבוי, כאן שלא החזיקו בני מבוי במבוי, והתניה, והנה אני אביא לך הוכחה לזה, רשי גם אומר, כל מקום שוואתניה זה בניחותה ולא בשאלה, רשי בדרך כלל מדגיש את זה. אז מה ההוכחה גם לדברים של אביי? עד שלא נתן רשותו, דהיינו ישראל שלא עירב, והוא עדיין לא נתן רשות לבני המבוי, את הרשות שלו שהם יכולים בלעדיו, ואם הוא הוציא דברים, בין בשוגג בין במזיד, עדיין הוא יכול לבטל, הכוונה לבטל את רשותו כלפיהם, והם יוכלו להוציא לשם בשבת. זה דברי רבי מאיר. רבי יהודה מסייג קצת את הדברים ואומר, אם הוא הוציא בשוגג, אז הוא עדיין יכול לבטל, אבל אם הוא הוציא במזיד, הוא אינו יכול לבטל. למה? מסביר רשי, כי כסבר רבי יהודה שמחלל שבת, אין יכול לבטל בלא סחירות, כי ברגע שהוא מחלל שבת, בעצם הדין שלו זה כמו גוי, וממילא רק בסחירות אפשר לקבל ממנו את המקום שלו, ולא בזה שהוא מבטל את המקום. לעומת זאת, מי שנתן רשותו, כן, הוא כן נתן להם, בדיוק כמו שאמרנו פה, מי שנתן רשותו, הוא נתן רשות לשאר האנשים שם במבוי, להשתמש ברשות שלו בעצם, הוא ביטר על הרשות שלו, אבל אחר כך והוציא בין בשוגג בין במזיד, אז הוא אוסר, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, אם זה במזיד הוא אוסר, ואם זה בשוגג אינו אוסר. שלפי רבי מאיר הוא אוסר, אומר רשי, דהדר שקלי לרשותי, הוא בעצם החזיר את רשותו לעצמו, ובשוגג נמי כנסו שוגג עת ומזיד. לעומת זאת רבי יהודה אומר שלא כנסו שוגג עת ומזיד. אבל במה דברים אמורים? בשלא החזיקו בני מבוי במבוי. אבל החזיקו בני מבוי במבוי, אז בין בשוגג ובין במזיד, אינו אוסר. והנה אנחנו רואים שזה בדיוק מה שאומר אביי. אם החזיקו בני מבוי במבוי לפני הבן אדם הישראל, או במקרה שאנחנו מדברים עליו, אותו צדוקי, אז ממילא הוא לא יכול לחזור בו, אבל אם הם לא יחזיקו והוא לפניהם הוציא את הדברים, אז הוא אוסר עליהם. רש"י מוכיח במה דברים אמורים שאת זה רבי מאיר כאמר, כי הרי המשפט הזה של במה דברים אמורים, כל השאלה שלנו הייתה לפי רבי מאיר, מי אמר שאת המשפט הזה מתאים לרבי מאיר, אולי זה דווקא מתאים לרבי יהודה, אז רש"י אומר פה זה רבי מאיר כאמר לה, למה? דאילו רבי יהודה ללישנה דמתניתין, המשנה בתחילת הפרק, שם בכלל כאמר דלא מהניה חזקה, שם בכלל רבי יהודה לא דיבר על המקרה הזה. כי הוא אמר שהחזקה של בני המבוי ברשות לא מועילה להם בכלל ברגע שהוא
אותו צדוקי מוציא את הדברים החוצה. וללישנה דברייתא, מה שראינו בסוף העמוד הקודם, דקאמר רבי יהודה, עד שלא תחשך, דהיינו עוד לפני שתיכנס שבת, אז אתה מעליו משום דלא מהני החזקה הוא. זה לא בגלל החזקה שלו שהיא יותר גוברת, אלא משום דקסבר בכלל שהצדוקי הזה הוא כמו עובד כוכבים, ואם לא שכרת ממנו, אז ברגע שתיכנס השבת, הרשות היא שלו. וגבי ישראל שביטל, אבל רבי יהודה בעצם לא חולק על רבי מאיר על ישראל שביטל את רשותו, ולכן ניקלה מימר שהמשפט הזה של במד דברים אמורים, אפילו לרבי יהודה, מהני החזקה, מועילה חזקה לגבי ישראל. לכן, במה דברים אמורים, זה דברי הקולו. זאת אומרת, יש לנו שתי אפשרויות איך להסביר את המשפט במה דברים אמורים, או שזה רק לדברי רבי מאיר, או שזה גם לדברי רבי מאיר, גם לרבי יהודה. לענייננו, זה בשני האפשרויות האלה, סייעת לדברי הבאיה, שאומר לו קשיה, כי הוא בעצם מסביר את ההבדל בין דברי רבי מאיר, פה ובברייתא בדף הקודם, האם מדובר שהחזיקו בני מבוי במבוי, או שלא החזיקו בני מבוי במבוי. ממשיכה הגמרא, שוב ציטוט, אמר מה רבי יהודה אומר בלשון אחרת, שמה? מהרו ועשו צורככם במבוי, עד שלא תחשך ויאסור עליכם. וכמו שראינו ברשי בדף הקודם, שהוא בעצם אומר כי הוא כמו גוי, ברגע שתיכנס שבת הוא יאסר עליכם, והנה הדיוק, על מה? נוכרי הוא. אז אם ככה אתה בעצם אומר שהצדוקי הזה הוא כמו גוי. והענן עד שלא יוציא תנן. והרי אנחנו שנינו במשנה שהגרסה הייתה עד שלא יוציא. זאת אומרת שכל זמן שהוא לא הוציא, אומר רשי, הענן תנן לרבי יהודה עד שלא יוציא על מה? זאת אומרת שכל זמן שהוא לא הוציא, מהני ביטול כל כמה דלא עד הרבה, כל כמה שהוא לא חזר בו והוציא. אז אם ככה, יוצא שרבי יהודה במשנה בחזקה הוא דפליק דקסבר לו מהניה. אז אם בעצם אנחנו אומרים שהוא לא כמו גוי, כי השאלה אם החזקה מועילה או לא, אבל זה לא עניין של סחירות, ולעומת גוי שזה רק סחירות, אומרת הגמרא, אימא, תאמר, עד שלא יוציא היום. לא הכוונה במשנה עד שלא יוציא הגוי את דבריו, אלא הכוונה עד שלא יצא, ככה גם שינוי הגרסה פה, עד שלא יצא היום, דענו שזה מקביל למילים, עד שלא תחשך. זה היה תשובה אחת. והיא בית אימה, ואם תרצה תאמר תשובה אחרת, לא קשיה, כאן במומר לחלל שבתות בצנעה, כאן במומר לחלל שבתות בפרסיה. מסביר רשי, והיא בית אימה מתניתין דמש מצדוקי מבטל, מדובר במומר לחלל בצנעה. אז הוא לא כמו גוי, אבל מי שמומר לחלל שבתות בפרסיה, הוא כמו גוי. נקודה. שואלת הגמרא, כמן אז להדתניה, כמי הולכת הברייתא הבאה? מומר וגילוי פנים, רשי אומר שגילוי פנים זה חצוף, אז מומר וחצוף, הרי זה אינו מבטל. דהיינו שהוא לא יכול לבטל את רשותו, הוא לא כמו גוי, הוא לא מבטל רשות. שואלת הגמרא, גילוי פנים, מומר הווה? מה זאת אומרת, אדם שהוא חצוף הפך להיות מומר כמו גוי? לכן אומרת הגמרא, אלא מומר בגילוי פנים. זאת אומרת, זה לא מומר ועם וו וגילוי פנים, שזה שני דברים, אלא מומר בגילוי פנים. הכוונה היא שהוא מומר בפרהסיה. אז מומר כזה אינו יכול לבטל רשות. אז עכשיו חוזרת הגמרא לשאלה שלה, כמן, כשיטת מי זה? תשובה, כרבי יהודה. מסביר רשי, כרבי יהודה, למה? דלרבי מאיר, מומר לחלל שבת בפרהסיה, כן יכול לבטל את רשותו, כמו שראינו קודם. לעומת זה לפי רבי יהודה, הוא דן אותו כמו גוי. מספרת הגמרא, ההוא דנפק בחומרתה דמידושה. מסביר רשי שתי אפשרויות, או שמדובר על טבעת שחותמה ממין אחר, ועל זה אמרנו מסכת שבת, איש של אלמוג וחותמה של מסכת אסור לצאת בה, ואומר רשי, בדקתי מסכת שבת, ולא נשנית שם לעניין שבת, אלא לעניין טומאה, לכן אומר רשי פירוש שני, חומרת הדמדושה זה קשר של בוסם, אחד ממיני הבשמים, שאין יוצאים בחומרתה דפילון וחייב עליו חטאת, למה? משום שזה מסוי ואינו תכשיט לאדם. אז יש פה איזשהו אדם שיוצא או עם בוסם או עם טבעת עם חותם, בכל מקרה זה חילול שבת. כיוון דחזיה לרבי יהודה נשיאה, הוא רואה את רבי יהודה נשיאה לפניו, קסיה, הוא מכסה, הוא מתבייש, הוא לא רוצה שהוא יראה אותו. אמר, אבל רבי יהודה הנשיא קולט אותו, ואומר לאנשים לידו, כגון זה מבטל רשות לרבי יהודה. כן? זה המקרה, כגון זה נקרא שהוא מחלל שבת בצנעה. למה? כי כשהוא רואה את רבי יהודה הנשיא, הוא מכסה את הדבר הזה. אמר אבונה, איזהו ישראל מומר, זה המחלל שבתות בפרסיה.
אומר רשי שרבונה מדבר, איזהו ישראל מומר, דחשבין עלי מומר לכל מילה. זאת אומרת שהוא נחשב ממש מומר לכל דבריו. אז מי זה? זה אחד כזה שמחלש על בתות פרסיה. אמר לרב נחמן, כמן, כשיטת מי אתה אומר את זה? איקר רבי מאיר דאמר שמי שחשוד לדבר אחד חשוד לכל התורה כולה. זאת אומרת שמי שלא מקיים משהו אחד בצורה מופגנת, אז הוא חשוד לכל התורה כולה שהוא לא מקיים אותה. אז אם ככה, מדובר אפילו באחד מכל איסורים שבתורה נמי. למה אתה אומר? רק מי שמומר לחלל שבתות, אז כנראה שאתה לא מדבר שדת רבי מאיר. אלא איקר רבנן, אתה רוצה לדבר על מומר לפי רבנן? האמרי, הם אומרים שחשוד לדבר אחד לא אבי חשוד לכל התורה כולה. הפכנו דף. עדה ומומר לעבודת כוכבים, אומר רשי, לעבודת כוכבים, דהו ודאי חשוד לכל מילי, כי מי שחשוד לעבודת כוכבים, החושדים בו שהוא בעצם כבר ממש לא מקיים שום דבר, למה? דה מרמר, חמורה עבודת גילולים שכל המודה בה, ככופר בכל התורה כולה, דכתיב, וכי תשגו ולא תעשו את כל המצוות האלה, אז כל המצוות האלה, ושם מדובר בעבודת גילולים, מדובר הפסוק, ולכן אומרים שעבודת גילולים היא כמו הכל. אז אם זה לפי חכמים, אז זה לא עניין של מי שמחלל שבת, זה עניין של מי ש... או שאם הוא מומר לדבר אחד, אז זה רק לדבר הזה, או אם הוא מומר בדבר מאוד יסודי, כמו עבודת כוכבים, אז הוא מומר להכל. אז לפי מי אתה אומר את דבריך? אמר רב נחמן בר יצחק, ליתן רשות ולבטל רשות. אולי התכוון שזה מומר. כן, הנה פה הסבר, אמר רשי, אמר רב נחמן, איזהו ישראל מומר, שאמר רב הונה, הוא התכוון לעניין ביטול רשות, שלעניין ביטול הרשות בדיני שבת, אז אחד כזה שלא מקיים את השבת, זה המומר שאליו הוא התכוון, וכדתניה, וכמו ששנינו, ישראל מומר משמר שבתו בשוק, אז הוא מבטל רשות, אבל אחד כזה, ישראל מומר שאינו משמר שבתו בשוק, דיינו, הוא מחלל שבת בפרסיה, אז אינו מבטל רשות, מפני שאמרו, ישראל נותן רשות ונותן רשות, ובנוכרי אמרו, עד שיזכיר, כן, בנוכרי הוא לא יכול לבטל רשותו, אלא הוא דווקא צריכים להזכיר את זה ממנו. כיצד? למה יישא? איך זה עובד? אומר לו, רשותי קנויה לך, או רשותי מבוטלת לך. אז הנוסח הזה, אם המומר אומר את זה ליהודי השני, אז קנה, ואין צריך לזכות. מה הכוונה אין צריך לזכות? אומר רשי, אין צריך לזכות בקניין סודר. לא צריך לעשות שום קניין מעבר לזה, זה נחשב ביטול רשות לכל דבר. אז עד לפה הייתה התשובה של רב נחמן בר יצחק, מה התכוון? רב הונה כשהוא אמר איזהו ישראל מומר שהוא מומר אם הוא מחלל שבת. התשובה השנייה, רבשי אמר, הייתה נהודך מירה עלי שבת כעבודה זרה. זאת אומרת, יש שיטה, ורב הונה הולך בשיטת התנה, שאומר שחילול שבת הוא כמו עבודת גילולים, וזה טוען בעצם לדברי חכמים, שאמרו שמי שהוא מומר לעבודת כוכבים, הוא מומר לכל התורה כולה. והנה התנה הזה, כדי תניה, כמו ששנינו, כתוב בפסוק, דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אז מה זה אדם כי יקריב מכם קורבן? היה מספיק להיות כתוב אדם כי יקריב קורבן. מה זה מכם? זה בא להגיד מכם ולא כולכם. למה? פרט למומר. מכם, בכם חלקתי ולא באומות. מן הבהמה, להביא בני אדם הדומים לבהמה. מכאן אמרו שמקבלים קורבנות, דווקא זה בא לרבות שמקבלים קורבנות מפושעי ישראל, למה? כדי שיחזרו בתשובה. ממי לא מקבלים? חוץ מן המומר והמנסך יין והמחלל שבתות בפרסיה. עכשיו שואלת הגמרא על הברייתא הזאת, הגוף הקשה, יש פה סתירה בדבר עצמו. מצד אחד אמרת מכם ולא כולכם, זאת אומרת להוציא את המומר, ואז והדרתני וחזרת ושנית שכן מקבלים קורבנות מפושעי ישראל. אז נו, פושעי ישראל זה לא מומר? אז תחליט, מקבלים או לא מקבלים? עונה הגמרא, הלא קשיא, רישא מדבר, החלק הראשון מדבר במומר לכל התורה כולה, שממנו לא מקבלים, ומציאת שזה פושעי ישראל מדברים במומר לדבר אחד. כן? זאת אומרת שבגלל שהוא מומר לדבר אחד, עדיין הוא פושע ישראל, תכן יכול לקבל ממנו קורבן. שואלת הגמרא, זה עם הסיפה, אבל גם בסיפה הבאנו עוד משהו של מומר, חוץ מן המומר והמנסך יין. עכשיו, היי מומר, המומר הזה שנאמר בסוף, היחידמי, איך מדובר? אם הוא מומר לכל התורה, אז זה הרישה שכבר אמרנו, שמה אתה חוזר על זה עוד פעם, שלא מקבלים ממנו. ואם תסביר שמדובר שהוא מומר לדבר אחד, אז קשיא מציאתא, כי עכשיו אתה אומר חוץ ממומר לדבר אחד, ולפני רגע אמרת שמומר לדבר אחד זה פושע ישראל.
אלא בהכרח, אלא לאו הכי כאמר, אלא לככה הכוונה, חוץ מן המומר לנסח ולחלל שבתות בפרהסיה, שזה סוג המומר השלישי. יש לנו בעצם שלושה סוגים, אחד שמומר לכל הדברים, אחד שמומר לדבר אחד שהוא לא שבת, ואחד שמומר לשבתות בפרהסיה. אלמה, מסקנה, תאמר, עבודה זרה ושבת, לפי התנה הזה, כי הדד איננו שמאמינה, ובעצם זו התשובתו של רב אשי, שמה שאמר רבונה בסוף הדף הקודם, זה לפי שיטתו של התנה הזאת, ששבת היא כמו עבודה זרה, ולכן מי שמומר לשבת, זה כמו דעת חכמים שאמרו, מי שמומר לעבודה זרה, מומר לכל התורה כולה. אומרת המשנה, אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא עירב, ביתו אסור מלהכניס ומלהוציא לו ולהם, ושלהם מותרים לו ולהם. נתנו לו רשותן, הוא מותר והן אסורים. היו שניים אוסרים זה על זה, שאחד נותן רשות ונוטל רשות, אבל שניים נותנים רשות, אבל אין נוטלים רשות. ממתי, עכשיו הדין השני בעצם במשנה, נושא שני, ממתי נותנים רשות? בית שמאי אומרים מי בעוד יום, ובית הלל אומרים מי שחשיכה. נושא שלישי, מי שנתן רשותו ואז הוא כאילו חוזר בו כי הוציא, בין בשוגג בין במזיד, הרי זה אוסר דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר במזיד אוסר, בשוגג אינו אוסר. בוא נראה רשי, בגמרא מפרש כשביטל להם רשות שהיה לו בחצר, אבל הוא לא ביטל להם את רשות ביתו. היא לקחה ולרשות ביתו רשות דידי, זה רשות שלא נשארת, אבל החצר זה רשות הדידיו. מצד שני, שלהם, הבתים שלהם, מותרים להוציא מהם לחצר, גם לא לזה שנתן להם את הרשות, ביניהם למה, זה הבתים שלהם, וחצר רשות אחת הם. אז כאשר יש לנו מציאות של אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא עירב, הוא מבטל להם את החצר, ולכן גם לו וגם להם מותר להוציא מהבתים אל החצר, כי כל הבתים האלה והחצר הם רשות אחת. ואם הם ביטלו את רשותם לו, אז הוא מותר לחצר ומהבית שלו, אבל להם אסור להוציא מהבית שלו לחצר, אפילו שזה אותה רשות, הגמרא תסביר אחר כך למה. נמשיך ברש"י, היו שניים ששכחו ולא הרבו, ושאר בני החצר ביטלו להם רשותם, אז שניהם אוסרים זה על זה מפני שהוא של שניהם, והבתים מיוחדים כל בית לבעליו, ואין מוצאים מרשות המיוחדת לא לרשות שלו ושל חברו, ולכן לשניים אז יהיה אסור. הרי זה אוסר לגבי הדין הנושא השלישי, למה? דמי הדר ומשקל רשות ההוא, וחזר בו מביטולו, בזה שהוא עכשיו משתמש בחצר, הוא בעצם לקח חזרה את הרשות שהוא נתן להם. אומרת הגמרא מדייקת, ביתו הוא דאסור, החצרו שריה, כן? כי מה שאמרה המשנה, שדווקא ביתו אסור מלהכניס ולהוציא, זה אומר שמהחצר מותר, שואלת הגמרא, איך היא דמי, איך מדובר? אידה באתיל ביתו עמי אסור, ואידה לא באתיל חצרו עמי שריה. הגמרא מבינה שבית וחצר הולכים ביחד, אז אם זה מבוטל, כל העניין מבוטל, ואם זה לא מבוטל, אז הכל מותר. עונה הגמרא אחר במאי עסקינן, כגון שביטל רשות חצרו, ולא ביטל רשות ביתו, וכסף רבנן וחכמים במשנה סוברים, שהמבטל רשות חצרו, רשות ביתו לא ביטל. למה? דדייר איניש בבית בלא חצר. יש מציאות כזאת שבן אדם גר בבית בלי חצר, ולכן זה דבר אפשרי, והחצר וביטל הם יכולים להשתמש, אבל מהבית שלו הם לא יכולים להשתמש. ושוב ציטוט מהמשנה, ושלהן מותר לו ולהן. מה איתה? מה שואלת הגמרא? מסביר לנו רשי פה את השאלה, מה איתה? מה? רש"י מסביר את השאלה בתוך הדיבור המתחיל של התשובה, אז בואו נקרא גם את התשובה. דהווי אורח לגביו. אומר רש"י, דהווי אורח לגביו. כיוון דמביתו לא מאפיק, אז אף על גב דמשתמש בחצר, לא מהדר ומשקל רשות איהו, אלא כשאר אורחים. בעצם דרך זה אנחנו יכולים להבין את השאלה. למה בזה שהוא עכשיו משתמש בחצר, הוא לא מבטל רטרואקטיבית, כמו הדין השלישי במשנה, את הרשות שהוא נתן להם? ואז התשובה היא, כי הוא נחשב כמו אורח שלהם. ממשיכה הגמרא, נתנו לו רשותן, הוא מותר ואין אסורים. שואלת הגמרא, ונהיה ואין הוא לגבי כי אורחין, למה במקרה שהם ביטלו לו רשותן, אנחנו אומרים שהוא יכול להוציא מהחצר ומהבית, אבל הם לא יכולים להוציא מהחצר ומהבית שלו. מה זה שונה מהדין ההפוך? עונה הגמרא, חד לגבי חמישה הווה אורח, חמישה לגבי אחד לא הווה אורח. מסביר לנו רש"י,
ואין אסורין אפילו מביתו לחצר. למה? דכיוון דמשתם שבחצר, אז אף על גב דלאו מבית דידו מפקה, אפילו שלא מהבית שלהם הם מוציאים, כן? כל זאת, אבל למשקל רשותה. למה? דחמישה לגבי אחד, לא דמו לאורחין. בסופו של דבר, אחד, כן, ודאי שהאורחים צריכים להיות מיעוט, אז אחד לגבי חמישה הוא נחשב אורח, אבל חמישה לגבי אחד, כל אחד מהם אולי יכול להיות אורח בפני עצמו. ברגע שיש לנו מספר של חמישה על אחד, ודאי שהם לא נחשבים אורחים, ולכן אסור להם. אומרת הגמרא, יותר נכון שואלת, שמה מינה מבטלין וחוזרין ומבטלין? מסביר לנו רשי, שמה מינה דמשמה שנתנו לו רשות, המילים נתנו לו רשות במשנה, הרי שקאי, זה המשך של מה שנאמר בתחילת המשנה, דקטני ושלהן מותר לו ולהן, שהוא ביטל להם רשותו, ואז אומרת המשנה, שחזרו הם ונתנו לו רשותם, ואז הוא מותר, משמע שיש פה בעצם תהליך שבהתחלה הוא ביטל להם, ואחר כך הם מבטלים לו. אז אם ככה, שמה מינה מבטלים וחוזרים ומבטלים, כבר נתקלנו בדפים קודמים שזה מחלוקת רב ושמואל. עונה הגמרא, הכי כאמר, נתנו לו רשותן, מעיקרה הוא מותר והן אסורים. זאת אומרת, לא מדובר פה על רצף של מקרים במשנה, אלא על כל מקרה בפני עצמו. עוד ציטוט מהמשנה, היו שניים אוסרים זה על זה. אומרת הגמרא, פשיטה, ברור ששני אנשים שלא הרבו אוסרים זה על זה. עונה הגמרא, לא, צריכה, מה החידוש פה? דהדר חד מיניו ובאתי ללחברי, שאחרי שכולם ביטלו לשני האלה, אז אחד מהם מבטל לשני. מה עוד אתם על אשתרי, מהו שתאמר שעכשיו האחד, כאילו שכולם בעצם ביטלו כלפיו, יהיה מותר? כמה שמלן, משמיע לנו המשנה, דקוון דבעידנה דבטיל, לא הוולי שריותה בהי חצר, לכן זה לא אפשרי. פירוש, אומר רשי, דלא דמי, דאילו אתם כל חד וחד מבטל רשותי, אדם יכול לבטל את רשותו בעצמו, אבל הכה, כיוון דשאר בני חצר, לאו לעדפה יש לחודי בטלהם, לא ביטלו את זה לאדם שנשאר, אלא לתרווי ולשני אנשים שנשארו, אז כי הדר חד הוא מבטל לאידך, כן, כאשר אחד חוזר ומבטל לאדם השני, היחיד שנשאר, רשות הדידי מצי לביטול, את הרשות שלו עצמו הוא יכול לבטל, אבל את הרשות של כל האחרים, דאקנלי חברי, לא בצי לביטול, את הרשות של כל האחרים, הם לא הפכו אותו לשליח, הם ביטלו את זה כלפיו, את הרשות שלהם הוא לא יכול לבטל. עד לכאן דף סמך ת'.